just to jump on. הצבע של ההשתקפות של המים באגם. האגם הזה ילווה אותנו הרבה מאוד זמן כי וקתי פה מגיע לאור. איזה שמיים Thank you.
עד בשנות ה-40.
רוצה ונדלי שני הדולר. לא, בדרך, חייבים, תגידים. מה זה צריכה לצורך? Thank you.
מים. הם לקחו את השלט, הפכו אותו ואת רואה אותו בהשתקפות, מירור לייק. פה לא כל כך מרשים. לא? אז תסתכל בבקשה על השלט. שתוכל לקרוא מירור. לא, מה אתה רואה? הוא אבל בכוונה. מה אתה רואה? שאני אראה במים. נו, זה השתקפות? כל מים תשימי גם בבריכה במלון, ככה תראי את זה. הקורס היה לראות את ה... יש לזה מלא עצור. אבל הרעיון. הייתך הוא קפץ. המטרה הייתה לראות. שלח לי, תביא לי שמש שזה יצא יותר טוב. לא, תמדי. שם את השלט כתוב הפוך, ואז במים הוא יוצא ישר. אלא כמו בגן דרכה. לא עושה את זה. ביום מושי, השתתפות של ההרים. בנהר. אבל חבל שיש גלים. אם לא היו גלים, זה היה עוד יותר. אולי מספיק כבר, אולי. תודה, תודה, תודה. אני אקח. אני לא יודע. אני לא יודע.
היו שני סוגים האלה. אוי, זה פיולי. אוי, עד שאני אביא את המצלמה, חולים את זה. עשית לה תמונה אחת? אוי, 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 אוי. לא כבר קרוב, אחר כך לא יודעים. אוי, זה יופי. זה יופי. מה? ככה הוא מבייש אותי בלי ידיים. על יד הקאקי, על יד הקאקי, לא היה פיפי, היה קיה. הייתה שכינה שאני קוראה לה קיה, הייתה אומרת לה קיה, אז אני אזכור.
לראות את תמונה בחושך. עשית רוצה תמונה בחושך? יולה, מה את רואה? אותך. מה אני עושה? שלום. מה אני עושה? שלום עם היד. וואלה, איזה מצלמה יש לך. מה שיפה. מה זה חושך בכלל? מה שאני רוצה להראות לכם כאן, בעצם את צורת הפעולה של הטבע, שפרות אנחנו נוסעים לראות אחד החלקים שלה, וזה המילפורד סאונד. קודם כל, סאונד אמור להיות פיורד. אבל יש איזושהי טעות בסיסית בעניין הזה, משום שיש הבדל בין סאונד לבין פיורד. ומילפורד סאונד בעצם איננו סאונד, אלא דווקא פיורד. ההבדל בין השניים הוא מאוד פשוט. פיורד נוצר מתנועה של קרחון. ברגע שהקרחון יורד ופשוט חותך את היבשה ולאחר מכן יש התמוססות של הקרחון, נוצר פיורד. בעוד שסאונד נוצר מפעולת הסאונד. מילפורד סאונד נוצר בצורה של קרחון, אבל הם מכנים אותו מילפורד סאונד ולא מילפורד. כאשר שלג יורד על רכסי הרים הוא נצבר, וכאשר השלג הולך ונדחס הוא במשך הזמן הופך להיות קרח, ולאורך תקופות של כ-50,000 שנה הלך והצטבר קרח בתקופות שאנחנו מכנים אותן תקופות הקרח. בסופו של דבר, המשקל הגדול של הקרח, כאשר הקרח יושב על סלע, הלחץ הכבד שיוצר הקרחון, גורם לתחתית הקרחון להתמוססות קלה. רק בגלל הלחץ הכבד. ואז אותה שכבה דקה של מים, או של קרח נוזלי, שבין הקרח המוצק לבין שכבת הסלע, בעצם פועלת כן שמן. והקרחון מתחיל להחליק. ומראשי הרכסים הגבוהים כאן, הקרחונים החליקו, לפעמים בקצב של כ-30 עד 40 סנטימטר ביום אחד. וכאשר מדובר על מסה קרחונים, Thank you.
תראי שם הר מלא שלג, בין שני אלה. Thank you.
zahtjeva te veću turistika.
כאן קפיצת הבנג'י. מעלה, מעל הזה יש שם מסריצה. ראינו פה. לא, לא, זה קשור. המצלמה היא קשורה לפה, ואז... בא, יפה. איפה? שם, רגע, לא להוציא. יו, עוד אחד. אם הוא לא יקפוץ, מה יגידו בקבוצה היפנים האלה? שיט, הפעם לא תפסתי טוב. זה מהסירה, רק עכשיו. הוא יצא. תראי, זה בטח אנשים שמוכנים באיזשהו מקום לזה. אני חושבת שקפצו כבר. הוא גם, הוא גם צרה. תשמעי, זה הבן אדם מאוד גמיש, זה לא... אמיץ קודם כל. היא רועדת אפילו בשביל פארד. זה יפה, מיורדים זה לא מעניין. אני מצלם אותה עכשיו, שהמדריך מסביר לה. שתיתן צרכה. ותגידי שלום לכולם. תראי, רועדת, רועדת מפחד, רועדת. היא עושה את זה פעם ראשונה. היא עושה פעם ראשונה, זה יפה. זה מסע מטורף. היא עולה מפחדת. הוא אומר לה לא להסתכל למטה. כן? כן. קופצת, הופה! יופי, למים! היא נגעה במים! היא צורחת! הנה, עכשיו הסירה. עכשיו מגיעה הסירה, היא יורדת לסירה. מיקי גם שם, אולי גם הוא חושב. גרוע קטן. לא, הוא קופץ. לא עוד יותר גרוע. יופי! וואו, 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 יפה. יופי! גם תפיסה יפה. אבל הם לא צורחים כמו שחשבתי. זה לא גובה כזה. כנראה. הוא בשחל לגמרי. עשה את זה נהדר. קפץ יפה. זה לא פעם ראשונה. קפץ בים. האיש כנראה לא פעם ראשונה. לא, בטח. על כל פנים הוא עשה את זה כמו קפיצת ראש, התיישר, נהדר. דווקא איש מבוגר. עם שתי הרגליים, לא עם רגליים. כן, שתי רגליים. שתי הרגליים. יפה מאוד. אפשר לקבל התקפת לב.
כאן. חיוך. משה קופץ, איזה חיוך זה גם כך. עכשיו חיוך אתה רוצה? תגיד, הוא הוריד משקפיים, מוטי. אנחנו נוחתים. אני יודע למה הוא קופץ, כי הוא לא רואה מה שהוא עושה. נסתכל קדימה. אופה. אופה. יופי, יופי, יופי. הנה, ראית שם אגב במים. רגע. כל הכבוד, יופי הוא עושה. ראית שהוא נגע במים או לא? כן. יש לו אומץ להדריך. יש לו אומץ להדריך. אין בעיה. מה הקבוצה כמו שלנו? קבוצה טובה מאוד. זה המדריך שלנו. יופי הוא עשה. יופי. ממש יפה הוא עשה את זה. מה? שזה צריך לשים עוד דולר. זה האומץ להדריך. יפה מאוד, יפה מאוד. זה ממש לא כמו ממש לא יעשה. מוישלה! Ha ha ha!